לקהילה יש כוח. היריד של דיגיטליות בעסקים בעצם לקח אותנו מהעולם הדיגיטלי, הווירטואלי, לשטח, לעולם האמיתי, לעולם הפיזי. זה בית, זה בעצם בית שנותן לנו, לנשים, את המקום שלהם, ואני גאה להיות חלק מהקהילה הזאת. הקהילה שלנו קיימת כבר כמעט 3 שנים. יש בה מעל 8,000 חברות, בעלות עסקים, שמקבלות כל יום ערך מוסף, ידע, כלים, שלוקחים את העסק שלהם קדימה.